אחד הדברים הקשים ביותר שיש לאדם בחיים שלו, אין דבר יותר קשה מהרגשה של בדידות, הרגשה של לבד. חז"ל התבטאו במילים או חברותא או מיתותא. זאת אומרת, או שיש לך חבר או שאתה מת. זאת אומרת שמציאות של חיבור, זה נותן ביטחון, זה נותן שלווה, זה נותן הרגשה טובה, בוא'נה, אני לא לבד. להיות לבד זה לא, ממש לא טוב. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. ואחד המציאויות בעולם שלנו, אחים יקרים, שיש לנו בחיים, זה הרגשה של לבד, זה לא רק מחברים, לפעמים אדם מרגיש שכאילו חלילה השם עזב אותו. כאילו אני לבד. וזו הרגשה שקורה מלא, מלא, מלא. ולזה קוראים הסתר פנים. אתה מרגיש אולי לבד, אבל תזכור שאין מציאות שאתה אף פעם לבד. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב, לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב, כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. אין מציאות. גם אם אתה מרגיש, תדע לך שההרגשה הזאת היא לא נכונה. שקר יסודה. אבל השם אף פעם לא עוזב. בכל מציאות שאתה נמצא, לא משנה בחושך או באור, בטוב או בהפך, לא משנה איפה שלא יהיה, אל תירא כי איתך אני נאום השם להצילך. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. לפעמים אדם הולך לאיזה מקום, לעשות איזה פעילות, לעשות איזה דבר, הוא מרגיש בודד. אין לי כוח, אני לא מסוגל. מי יעזור לי? הוא מסתכל, אומר, לא מבין, אני מי יעזור לך, אני איתך. הקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, בוא אל פרעה. מה זה בוא אל פרעה? לך אל פרעה. מה זה בוא אל פרעה? בוא. לאן לבוא? לך אל פרעה. מה המילים האלה בוא אל פרעה? אז כולם יודעים שבוא בראשית, באותיות של בוא, זה יש לנו שלוש בגימטריה שלו, ב' זה שתיים וא' זה אחד, אז בפרשת שבוע שלנו שלוש מכות, שפרשה קודמת היה שבע, ובעירה. נכון, דם צפרדע כלים הרוב דבר שכין ברד, שם סיימנו במכת ברד פרשה קודמת, והחיטה והכוסמת לונו קוקי אפילות הנה, שם סיימנו, והנה פרשה הזאת יש לנו בו, מה יש לנו בו? שלוש מכות, שלזה קוראים הרבה חושך ובכורות, כן? זה מה שיש לנו פרשה הזאת. אבל רבותיי, מה זה השורש של המילה בו? מה זה בו? לך. אותי בורא עולם רוצה לומר ולגלות לכולנו, שהשם אומר למשה רבנו, אתה חושב שאתה הולך לפרעה לבד? לא רק שאתה לא הולך לבד, בוא, אני כבר אצלו, תגיע. אני כבר שם לעזור לך. אתה לא הולך לבד, אני שמה. יש לנו בעיה בחשיבה. אנחנו חושבים שעזב השם את הארץ חלילה. השם נתן לך התמודדות והוא לא נותן לך עזרה. זה לא יכול להיות לעולם רבותיי. כי אם השם לא עוזר לך אתה לא נשאר חי. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אין מציאות רבותיי של אדם בעולם שנייה לחיות בלי חסד השם. חסד אל כל היום. חסד אל כל היום, אומר הפסוק. זאת אומרת שהחסד של הקדוש ברוך הוא לא נפסק לרגע. כי אם הוא היה נפסק, העולם היה חוזר לטוב ובואו. כי הכל בנוי פה על חסד. עזן את העולם כולו בטובו בכן, חסד. הכל חסד, חסד אינסופי. והקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. טוב לטובים ומטיב לרעים. חבל וחזן. אז זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מטיב לכולם. לטוב ולרע, לרשע ולצדיק, לכולם הוא מטיב. בזה ניכר טובו של השם יתברך. וזה ניכר טובו של השם יתברך, שהוא מטיב עם כולם. הוא ברחמן, הוא בעל חסד, הוא מטה כלפי חסד. הוא כל כולו טוב. ורבותיי, עם ישראל נמצאים במצרים, בממתת שערי תומה, ושיעבוד נורא והיום, שיעבוד נורא והיום שלא נתפס בשכל אנוש, רבותיי. איזה שיעבוד, איזה קושי, איזה צער, איזה סתר, הרגשה של כביכול, מה איתנו? מה זה? איפה השם? אבל ויאמן העם. ויאמן העם. האמונה רבותיי נשארה חזקה. עם ישראל לא ויתר. עם ישראל לא נתן לעצמו לרדת למטה.
לרדת לקרקעית. רבותיי, אין יותר נמוך בקרקעית מאשר הייאוש. דעו לכם, אין דבר יותר נמוך מייאוש. אל תחפשו. אדם שאמר שהוא נפל, זה עדיין לא נפילה. אם הוא מאמין שהוא מסוגל לתקן, הוא לא נפל. אתם יודעים מתי הנפילה הגדולה? ייאוש. זה נפילה. גם במקום הנמוך שלך, השם נמצא איתך שם. כי תעבור במים איתך אני, ונערות לא ישתפוך. כי תלך ממש לא תקווה, ולעבור לטבעי הרבך. והקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם, עם עסק שמיים שמעת, והציע שלא לנקע. כל ספרי חסידות כתבו מזה, נאו בעל שם טוב, גם אנחנו מברסלב, כולם כתבו. מה זה עם עסק שמיים? גם אם אני אגיע לגבעים גדולים בעבודת השם, שם אתה. הציע שאול, גם אני ירד לשאול תחתית. בר מינן, אם אדם ירד למקום הכי נמוך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. הוא בא לעזור לו. אני השם השוכן איתם בתוך תומאותם. מה? שוכן איתם בתוך תומאותם? כן. גם בתוך תומאותם הוא נמצא איתם. הקדוש ברוך הוא לא עוזב את עם ישראל, רבותיי, לרגע. לרגע לא עוזב. כי אם הוא היה עוזב, לא היינו פה. זה בדיוק מה שאמרתי לפני כמה שבועות, שקדוש ברוך הוא, אדם אומר, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל החיים, ראיתי ארבע צעדים, שתיים שלי, שתיים שלך. למה דווקא ברגעים הקשים היה רק שתי צעדים? למה דווקא ברגעים הקשים עזבת אותי? וכביכול עונה לו הבורא, אתה צודק, ברגעים הקשים היה רק שתי צעדים, אבל השתיים האלה, טעית, זה לא שלך, זה שתיים שלי. אז איפה אני? טעית על הידיים שלי. כי אם לא היית על הידיים שלי, היית מת מזמן. ואתה נזכור, אין מציאות לאדם להחזיק משנייה אחת בעולם הזה, אפילו ברגעי הטוב שלו, ברגעי הטוב שלו, בלי חסד השם, וקל וחומר בן בנו של קל וחומר ברגעי בר מינן, ברגעים הקשים. אז נפול ולבלבל את המוח ולומר, השם לא עזר לי, חס ושלום. זו כפירה מוחלטת. שם כל הזמן עוזר, וכל הזמן חסד אל כל היום בלי הפסקה. וכשמשה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מה זה שעם ישראל ככה סובל? מה זה? ואז הקדוש ברוך הוא נגלה לו בסנה ומראה לו עמו אנוכי בצרה. איפה נגלה לו? בתוך סנה של קוצים. אבל מראה לו הקדוש ברוך הוא נס גדול. מה הנס? ויאמר משה, אסור ענה וראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? סנה בוער באש והסנה איננו הוא כאן. הוא בוער אבל הוא לא נגמר. אתה יודע כאן משהו שנשרף, אתה רואה מתקלה. פה הסנה בוער, נשאר שלם. מה מראה הקדוש ברוך הוא? גם שעם ישראל מתבערים, שכולם מנסים לשרוף אותם, אבל הסנה איננו הוא כאן, אי אפשר לחסל את עם ישראל. מה שלא יעשו, מה שלא ניסו בכל הדורות כולם, בכל המצבים, בכל ההיסטוריה כולם, רבותיי, תראו לי עם ששרד את מה שאנחנו שרדנו. דומה, אל תראו לי כמו שלנו, דומה או דומה בדומה. אין, אפילו דומה לדומה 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 לדומה. כולם הלכו ונעלמו, הגדולים והענקים והחסונים, העלונים כארזים, נעלמו. ועם ישראל קיים לנצח. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יש לזה הסבר אחר שמישהו יגלה לי? אין לזה זום הסבר אחר. אז גם בפרטיות, לא רק בכלליות, אנחנו צריכים ללמוד את התורה בכלל ובפרט. גם בפרט. התורה נדרשת בכלל ופרט. עכשיו גם בפרט. אני לבד. המילה הזאת, אני לבד, כבר מילה פסולה. אתה אף פעם לא לבד. אני, כשלעצמי, כשאני מתבונן לחיי, דע לך, אין רגע שהקדוש ברוך הוא לא עוזר לך. אם קיבול היה עוזר לך, לא היית חי כאן שנייה בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא מכה בשונאים של ישראל. הקדוש ברוך הוא מפיל את האויבים שלנו. גם הגשמיים וגם הרוחניים. אתם יודעים, בקריאת ים סוף, ויאר ישראל את מצרים, מת על שפת הים. מה זה ויאר ישראל את מצרים מת על שפת הים? מי זה מצרים? אומרים חזן, מצרים זה שרו של מצרים. השר העליון של המצרים לכל אומה ואומה יש שר בשמיים. לכל אומה יש שר בשמיים. יש שר של מצרים, והקטי את מלכי המרום במרום, מלכי האדמה על האדמה. כל אומה שכשהוא מפקש להיפרע ממנה, קודם נפרע מהשר של מעלה, ואחר כך מלמטה. כי הכוח שלהם לא מתחיל מפה. הכוח מתחיל מלמעלה. צריכים להבין, רבותיי, אפילו עשב, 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 שטרות העומד, הוא לא יכול לעמוד לבד. יש לו חיות אלוקית. עשב, ברזל, שולחן, כיסא, מה שאתה רוצה. אין, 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 אין בלי חיות אלוקית. הטישו הזה, אם אין פה חיות אלוקית, הוא מתבטל מהמציאות שלו.
הוא לא יכול לחיות או להיות במציאות אם אין לו חיות אלוקית. אז בכל דבר יש חיות אלוקית. אז אם אלה צריכים להבין ש כשאתה מדבר על אומה, אז יש לה שר. וכמו שלאומה של השר, גם לעשב יש שר. אין לך כל עשב ועשב שאין לך מלאך שמכה עליו ואומר לו גדל. שמעתם? הכל זה מציאות אלוקית, רבותיי. כל מה שאתה רואה, אתה רואה נמלה, יש מלאך. הגמרא אומרת, אדם, מסכת מגילה, דף ג' עמוד א', כותבת, תדע לך, אם אדם מרגיש פתאום פחד, אף על גב די הוא לא חזה, מה זה לחזה? למה פתאום הוא פחד? אפילו שאתה לא יודע ממה אתה פוחד, המזל שלך הרגיש. רש"י אומר, מי זה המזל? שרו של כל אדם ואדם בשמיים. יש לך מלאך שנמצא איתך, והוא הרגיש. ולכן אתה חש את הפחד הזה. זה לא סתם. יש תגובות מלמעלה. אנחנו חושבים שהדברים הם גשמיים, ואנחנו לא מבינים שיש משהו מלמעלה. דווקא היום ראיתי שהאור החיים הקדוש שואל, על בקת בכורות. אומר האור החיים הקדוש, מה זה שהקדוש ברוך הוא אומר? ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, ומת כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם, מבכור פרעה, יושב על כיסא בכור השבי אשר אחר בית תבור. נו, מה זה? מה זה ועברתי בארץ מצרים והכיתי כל בכור, ומת כל בכור בארץ מצרים? מה זה הוא מת? היה צריך להגיד, ועברתי בארץ מצרים, והמתי כל בכור, והרגתי כל בכור. מה זה הוא מת? הוא מת משמע שהוא מת לבד. למה שיבוט לבד? למה שהם לא הורג אותו? יודעים מה אומר אור החיים הקדוש? שתי פירושים. פירוש אחד הוא ענה, אומר אור החיים הקדוש, תדע לך שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, והוא רק מתעסק בלהטיב לבריאותיו. אז להרוג הוא לא הורג, הוא לא מתעסק בזה. לכן הוא שולח את זה על ידי שליח. לכן הוא מת. איך מת? על ידי שליח. יבואו מלאכי חבלה יחסלו אותם. אני לא מתעסק בזה, אני מתעסק בטוב. זה פירוש אחד. פירוש שני כותב אור החיים הקדוש, וזה נוגע על מה שדיברנו עכשיו. אומר אור החיים הקדוש, תדע לך. יש בחז"ל, נתן בו עיניו ועשהו גל של עצמות. זוכרים את הביטויים האלה? רבי שמעון בר יוחאי, גמרא מסכת שבת, דף למד ג', שמספרת שהוא פגש את יהודה בן גרין ואמר, עדיין ישנו לזה בינינו? נתן בו עיניו ועשהו גל של עצמות. שואל אור החיים הקדוש, אני לא מבין. מה? איך עשהו גל של עצמות? דבר זה משולל הבנה, הוא אומר. הרי אם הוא נתן בו עיניו ועשהו גל של עצמות, הרי העיניים של צדיקים, כל הזמן הגמרא מדברת, חז"ל מדברים על זה שיש עין רעה. איך יכול להיות שבצדיק יהיה רוע כזה להסתכל על מישהו ולהרוג? להפוך אותו לגל של עצמות? אומר, איך זה עובד? שמעו מה אומר אור החיים הקדוש. הוא אומר, בדיוק פה גם ככה היה אותו דבר. אומר אור החיים הקדוש, שאין לך דבר בעולם שאין לו חיות אלוקית שמחיה אותו. שאם לא כן, כולו בתחינת מוות. מוות לא יכול לחיות. התומה נקראת מוות. הוא לא יכול לחיות. מה מחיה אותו? מה מהווה אותו? הרוחניות שבתוכו. אומר אור החיים הקדוש, דע לך, שגם אם יש אדם רשע מרושע, יש בתוכו חיות אלוקית, שזה הטוב שבו. הצדיק שהסתכל בו, עשה אותו גל של עצמות, לקח את כל הטוב אליו, וממילא לא נשאר בו כלום, אין בו חיות, והוא נפל ומת. אומר, על פי זה ניתן להסביר, אומר אור החיים הקדוש, בואו נלמד קצת, בואו נעשה קצת שטייגן. אומר אור החיים הקדוש, לפי זה ניתן להבין גם מה זה כתוב בחז"ל. אמרה מסכת סוכה, עתיד הקדוש ברוך הוא לקחת את סמ"ם, את העץ הרע ולשחוט אותו. מה זה סמ"ם? זה מלאך. מה זה פרה? מה זה שחוט? עם איזה סכין שוחטים יצר הרע? מה שייך במלאך שחיטה? הוא רוחני. תביא 100,000 סכינים, תראה בו, זה בדיחה, זה לא מתחיל אפילו. אז מה הפשט? באור החיים הקדוש, מה זה? אני מסביר את הדברים שלו, הוא כתב את זה יותר סגור, אבל אני פותח. מה זה שחיטה? מה עשיתי? פסקה לחיותה, לשון הגמרא, פסק את חיותו. מה זה? לקחתי את העורק הראשי שמעביר דם וחתכתי אותו. מה קרה? יצא אדם כי אדם הוא הנפש, נגמרה החיות והוא מת. ממילא אומר אור החיים הקדוש, זה מה שיעשה הקדוש ברוך הוא למלאך סמ"ם. הרי גם הוא, יש בו חיות אלוקית. יש בו קדושה. איזה חיות אלוקית. הקדוש ברוך הוא ישחט אותו, ייקח ממנו את הטוב, וממילא הוא יהפך לכלום. אז נבין רבותיי, שיש דבר כזה. מציאות של ביטול הטוב. ביטול היש, כל מה שהיה בתוכו נהיה יבש, ולכן זה נקרא גל של עצמות. מה זה גל של עצמות? אין בו חיות, זה מת.
כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אתה נמצא בעולם הזה, זה חסד אל כל היום. והקדוש ברוך הוא כשרוצה להכות באויבים, הוא מכה בהם. ותזכור את זה לעצמך, שזה לא רק בכלל, זה גם בפרט, גם אליך, אליך אישית. כשקשה לך, אתה לא לבד. תדע לך, כשקשה לך, אתה לא לבד. אמו אנוכי בצרה, אסגבהו ופלטהו כי ידע שמי. אמו אנוכי בצרה. כזה יכול למצוא איתך. אז אתה לא לבד. זאת אומרת, רבותיי, שיש בעיה אופטית, בעיית ראייה, שאדם חושב שהוא לבד, ואז הרגשת הבדידות אוכלת אותו. אבל שאתה יודע שיש מישהו לידך. אבל שאתה יודע, רבותיי, ותדעו לכם, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא כביכול כועס עליהם, זה על זה. מה זאת אומרת? אני אסביר. הרי אתה צריך להבין שכל מה שיש לך, זה כל מה שאתה חי, זה בזכות השם מדבר, זה, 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 זה רצונו של השם. הוא מהווה ומחיה את הכל. י' כו' כהוויה, הוא מהווה את הכל. הוא נקרא מקום. המקום יברך, המקום ינחם בר מינן. מה זה מקום? מי זה המקום? המקום זה הקדוש ברוך הוא. למה? הוא מקומו של העולם ואין העולם מקומו. כל העולם על כף ידו כביכול. לא, הוא צריך מקום עכשיו. אין מציאות. אז הוא מקומו של העולם. אז צריכים לדעת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נושא את האדם. הוא נושא את כל הבריאה כולה. הוא מרים את כולם. הכל קיים במאמרו. במאמרו ברש חכים, ברוח פיו כל זבם, חוק וזמן. הכל זה במאמר השם יתברך. החיות והבריאות והפרנסה, זה הכל מאמרו של מי שאמר בעיה העולם. אז רבותיי, בואו תיקחו עכשיו דוגמה של אחד הדברים שכביכול מכעיסים את מי שאמר בעיה העולם. אם ניתן להגיד מילה כזאת. מה כתוב בחז"ל? כשעם ישראל יצאו ממצרים, הם שאלו. רבותיי, אנחנו מדברים פה על אנשים מפחידים. מדברים פה על דור דעה. אנשים שאין לנו מושג והשגה בציפורניים שלהם, וגם לא על האפר שהם דרכו 200 מיליון קילומטר מתחת הרגליים שלהם. אין לנו מושג בכלל, רבותיי, להבין. אני רוצה רק להגדיר לכם. הגאון מווילנה אומר, אני, אם הייתי, שתבינו רק מה אנחנו מדברים, אם אני הייתי בדור של התנאים, אומר הגאון מווילנה, יכולתי לדבר איתם בלימוד, עם התנאים. אני עוד הייתי מבין מה הם אומרים. אבל אם הייתי מגיע לתקופה של הנביאים, לא יכול לתאר מה זה סנדלר בתקופת הנביאים. שתבינו על מה אני מדבר. סנדלר, איש פשוט, אני לא הייתי מבין אותו בתקופת הנביאים. מרוב הגדולה שלהם. עכשיו, לא תקופת הנביאים. תעלו למעלה. תגיעו לתקופה של משה רבנו ועם ישראל בדור דעה בתקופת המדבר, שאין דור כזה, רבותיי, יחזקאל בן בוזי הכהן, הנביא הגדול עם המראה הגדול שלו, השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים, לא ראה מה שראתה שפחה על הים. שפחה הייתה עדיין ביום השביעי, שעדיין היו עם 42 שערי טומאה, נכנסו רק לשבע שערי קדושה. אז תבינו על מה אני מדבר איתכם, באיזה דור דעה. אי אפשר לתפוס. ושמה בדור דעה תראו מה נאמר. אני רוצה להמחיש לכם, שתבינו שאפילו הנפשים גדולים יכולים ליפול בזה. מה קרה? הם הולכים במדבר, ויומרו, יש השם בקרבנו עם עין. מה? לא שמעתי. מה שבחו לא הבנתי, מה הם אמרו? יש השם בקרבנו עם עין? ויבוא עמלק. מה זה יש השם בקרבנו עם עין? מה אמרתם פה? השם נמצא בה? הוא פה או שהוא הלך? נראה לנו הוא עזב. מה? תראו מה אומר המדרש. משל, כך כותב המדרש בתנחומה, משל, למה הדבר דומה? אבא אחד הלך והציל את בנו מהיער, והיה לוקח אותו על כתפיו. דובים, אריות, נמרים, טיגריסים, לא יודע מה אתם רוצים עוד, כל חיות רעות שבעולם, נחשים, נחש עמבה, ממבה, במבה, מה שאתה רוצה היה שם. הוא לוקח אותו על הכתפיים. הכל עליי. ובאמצע הדרך שכבר התחילו להתקדם לכיוון ככה של יישוב, והיו קצת אנשים עוברים כבר בדרך בתוך היער, יש כבר אזורים שעוברים אנשים, אז הבן יושב למעלה על הכתפיים של אבא שלו ואומר, סלח לי, אדוני, ראית את אבא שלי? מה? אבא, כאילו, אני יודע, השתגעת לגמרי, מה ראית את אבא שלי? יושב לי הכתפיים. אני לוקח אותך ביער, וכל החיות הרעות, אני שומר עליך. כביכול, אני מסכן את עצמי. כביכול, אני מסכן את עצמי, כדי להציל אותך. ואתה שואל איפה אבא?
סלח לי, סלח לי, איזה את אבא שלי? אבא שלי פה אולי? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר אותו האבא ככה, הרי אני מגרה בך את ידו, אין בעיה. זרק אותו מיד לכלבים. באו לנשוך אותו, אבא, אבא. אומר זה המדרש. עם ישראל שואלים, יש שם מקרבן עם מין, מה? מן, ענני כבוד, בירה של מרים, יצאתי ממצרים, אני, ועשה אתכם על כנפי נשרים. מה זה ועשה אתכם על כנפי נשרים? מה אומר חזן? הנשר הזה, הוא לא פחד מהעופות, למה הוא עוף גדול. העופות מפחדים ממנו. אז הוא במקום לשים את הילדים שלו ברגליים, שהוא לא מפחד מהעופות, איפה הוא שם את הילדים שלו? על הגב שלו. יפרוס כנפיו יקחהו, יסייעו על עברתו. איפה הוא לוקח את הילדים על הגב? למה? ממי הוא מפחד? הוא מפחד רק מהציידים. הוא אומר, אם צייד יירה חץ, יירה בי, שלא יפגע בילדים שלי. זה נשר. כנשר יעיר קינו על גוזלה וירחף. יפרוס כנפיו יקחהו, יסייעו על עברתו. אדוני בדד ינחנו ואין ימוע אל נחר. כך כתוב בתורה פרשת האזינו. רבותיי, תקשיבו טוב. הקדוש ברוך הוא כתוב בצאת ישראל ממצרים, מה עשה? היו יורים על ישראל המצרים, עוד מהפרשת בשלח, יורים עליהם אבנים, בלי סבני, בלי סתראות, חיצים, כידונים, מה שאתם מדמיינים. איפה כל זה הלך? בדני כבוד. אמר הקדוש ברוך הוא, יבואו החיצים כביכול בי, זה לא בי, בקשבור אי אפשר לראות, העננים שהם שלי, ולא יפגעו בבנים שלי. אז אני שם אתכם על כנפי נשרים, מביא אתכם אליי, הגוזל יושב על הגב של הנשר ושואל, ראית את אבא שלי? טמבל! אתה על הכתפיים של אבא שלך, על הכנפיים שלו! הוא לקח אותך עליו, יסעו עליו, אתה שואל איפה הוא? מיד אני מגיע לך בתדמי ולהם ויבוא עמלק. זאת אומרת רבותיי, צריכים להאמין באמונה שלמה ולדעת שהשם תמיד נמצא איתי. אני אף פעם לא לבד. זה לא משנה אתה, את, אנחנו, ילדים, גדולים, קטנים, מבוגרים. השם נמצא איתך בכל מקום, מקום שאתה נמצא. וזה נקרא רבותיי, אמונה, אמונה שלמה, שלמה, ביטחון גמור, לדעת, אתה אף פעם לא לבד. לא משנה איזה מצב שלא יהיה. יהיה הכי קשה, יהיה הכי מסובך, והיה בענני ענן. יש עננים, יש חושך. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם השם. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא דווקא בערפל? איפה שדרך לך הכי חשוך? שם הוא נמצא. כי תעבור במים מתך אני, ובנערות לא ישתפוך. כי תלך בו שלא תקווה לא תיבר בך, כי מלאכה וצבלך שבכל בכל דריך. אני נמצא פה. רבותיי, אנחנו בבעיה רצינית, מחשבה שלנו הולכת לכיוון לא נכון. שוכחים שהשם לא עזב את הארץ, לא יטוש השם עמו. שוכחים את הכללים הברורים האלה. רבותיי, זה כללים שלא יכולים לזוז מילימטר גם. אין בהם שינויים. אני השם לא שיניתי. אין שינויים אצל הקדוש ברוך הוא. אצל בני אדם אתה יכול למצוא שינויים. אם קוראים לו בנט בכלל, כל יום השינוי אחר. הוא יגיד לך, ככה, אל תאמין אף פעם. מה שהוא אומר, תעשה הפוך. הגמרא אומרת, אתה רוצה לדעת מה זה דעת תורה? רוצה לדעת מה זה דעת תורה? דעת תורה זה דעה ברורה. ראית פעם שההלכה משתנית? מישהו יראה לי הלכה שמשתנית. היו הלכות שהשתנו, בוודאי. כי במציאות השתנתה המציאות, למשל, היה פעם דוגמה. פעם ברכו בהתחלה על גרעיני אבטיח שהכל נהיה בדברו, והם מברכים על גרעיני אבטיח אדמה. כבוד הרב, איך זה, איך זה? מה זה, איך זה? תלמד הלכות, תדע. כי פעם היו נותנים את האבטיחים בשביל האבטיחים, והגרעינים היו זורקים. היה אבטיח עם גרעינים. אתם יודעים למה פעם היה אבטיח עם גרעינים? כי פעם אנשים חשבו על המשכיות. זה היה הדור של פעם. היום זורקים את הגרעינים, אבטיח בלי גרעינים, לא צריך המשכיות, תמותו. זה מה שיש. זה הדור המדרוב הזה. פעם חשבו על המשכיות, היום אין המשכיות. עזב דור ההמשך, כולם דור, לא דור, מדרוב. זה הדור, מה הדור? אין המשך, לא מעניין אף אחד כלום. אבל פעם היה אבטיח עם גרעינים. כשאנחנו היינו ילדים, מה זה אבטיח בלי גרעינים? יש דבר כזה מלא אבטיח בלי גרעינים? אתה אוכל איזה אתה כמו מכונת איריאניה, אתה אוכל ככה היינו אוכלים אבטיחים. אחד הדברים המעצבנים לכל אבטיח זה הגרעינים, וכל גרעין בלי עין הרע כזה. היו אבטיחי גליל, מי שזוכר, היו הולכים לאורך, וואלה, אתה פותח את האבטיח, אתה אוכל יותר גרעינים מאשר אבטיח. הכל גרעינים. אמא שלי עליה השלום, מראתי מי, הייתה לוקחת כזה רשת, כל הגרעינים בפנים, שמים בשמש, מייבשים, קולים, אוכלים גרעיני אבטיח. מה מבקשים? שהכל יהיה בדברו. למה? מי שילמד מראה מסכת ברכות, ילמד הלכות ברכות, יבין
כשיש לנו גרעינים של פרי, והדעת של הנוטע, הולכים אחרי דעת נוטע, על מה הוא נטע את האבטיח? בשביל לאכול גרעינים או לאכול אבטיח? מי שנוטע אבטיח בשביל לאכול גרעינים, צריך לשלוח אותו לאשפוז. או נוטע את זה בשביל אבטיח. לכן הגרעינים יורדים דרגה, יורד מהאדמה לשעקול. היום בימינו רבותיי, אבטיח לאכילה זה אבטיח בלי גרעינים. נוטעים אבטיחים היום, שותלים אבטיחים במיוחד בשביל גרעינים. יש שדות שלמות של אבטיח עם גרעינים בשביל למכור גרעיני אפולה, גרעיני חממה, גרעיני בטטה, מה שאתה רוצה. זה הגרעינים האלה. היום נוטעים אותו בשביל זה, זה ברור פרי האדמה. לא שההלכה השתנתה אח שלי. תורה לא משתנית, ואל תבלבלו, שלא יבלבלו לכם את השכל. יש כללים בהלכה, מי שילמד אותם יבין למה דברים משתנים. כי יש הבדל במציאות. מה זאת אומרת? פעם היה מותר לפתוח מקרר, היום אסור לפתוח מקרר, מה קרה? אח שלי, פעם במקרר היה רק מקרר. היום אתה יודע מה שמקרר? פעם בלחם היה רק לחם. היום בלחם יש 120 מרכיבים. מה לא שמו בתוך הלחם? הברווזים, זרני גולי, אל תשאל מה אין בפנים. אתה לא מבין מה יש בתוך לחם אחד, 120 מרכיבים. מטורף! אז המציאות השתנתה, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? היום אתה פותח מקרר, נדלקים ונדלטורים. נדלקים גופי חימום, נדלקים זה, נדלק פה, נדלק מנורות. יוצר המאורות אתה פותח את המקרר. אתה יודע מה זה? אז מה אתה רוצה שנעשה? פעם מקרר, היום מקרר, פותח את הדלת, תגיד תודה שבכלל יש קירור בפנים. זה גם היית אומר תודה. היום יעזור הכל שחור. טוב, יש כלים קרים, תפתח את הדלת, מתחיל להיות לך מוזיקה גם. מה אתה רוצה שעוד נעשה לך? אז מה נעשה? העולם השתנה, לא, התורה לא השתנתה, זאת התורה לא תהיה מוחלפת, ושאנשים לא יבלבלו את המוח. הלכה לא השתנתה מעולם. זאת אומרת, רבותיי, לתורה יש קו ישר. קו ברור, ברור, שלא זז. בני האדם אוהבים לשנות את עצמם. אז אנשים משנים את עצמם. דעת תורה תמיד יישאר אותו דבר. קו אחד ברור. אבל דעת בעלי בתים, אנשים שאין להם תורה, הדעות שלו משתנות לפני מזג האוויר. הוא שמע את פלוני, הוא חושב כמור. הוא שמע את אלמוני, הוא צודק. שאל אתכם שאלה. מי מצביע לשס? חרדים. מי מצביע לגימל? חרדים. והשאר מתנדנדים. למה? אין דעת תורה. האמת, אני אגיד לך, אני מזגזג, אני לא יודע, או בנט, או שינוי, או פינוי בינוי. אתה משוגע. מה עושים? תעמולת בחירות. למי עושים תעמולת בחירות? לחרדים? רבותיי, חבל על הכסף שלהם, זה לפח. למי עושים? אמרתי לכם, פעם התקשרה אליי מישהי, שלום, מדברת, שולי זו הייתה, אני לא זוכר כבר איך קראו לה. שולי, שולי נעליים, אני יודע, שולי, שולי, השולמית. אני ממפלגת מרץ, אני רציתי לשכנע אותך, להצביע לשינוי, סליחה. אמרתי לה, שינוי? מה, אתה לא רוצה שיהיה פה שינוי? אתם יודעים כמה מטומטמים, כאילו משחקים לך עם גימי. בטח אני רוצה שינוי, אבל אתם עושים שינוי לרעה. אמרתי לה, אתם עושים שינוי, אבל שינוי רע. למה אתה מדבר ככה? אתה יודע איזה מצע יש לנו? כן, גם באספלט יש מצע, ים דרובה. איזה מצע יש לכם? מה אתם רוצים? לשחוט את העם? מה אתם רוצים? טיפשה מטופשת. מה, את מתקשרת להגיד לי את השטויות שלך? רבותיי, ככה הם בולבלים לאנשים את המוח. ואנשים, איך קוראים לזה? קולות צפים. תגיד לי, מה אתה מצוף? איך אתה צף? למה? כי אף פעם לא הייתה לך דעה. לאדם בלי תורה אין דעה. לאדם עם תורה, רבותיי, יש דעת תורה. אדוני, הרב עובדיה אמר, אין לי אפילו אב ואמינה של מחשבה לחשוב על משהו אחר. אני מצביע שס. קם בבוקר בלי לראות, יושב שס. לא יודע אפילו מה כתוב. אני מסתכל על אותיות, שין סמך, תבח שם עולל, שבס קוידש. מתראות. מה אתה רוצה ממני? ההוא אשכנזי בא, גימל. נגמר הסר, אין לו יותר מדי בלבולי מוח. ההוא, אני לא יודע, סמוטריץ' או סקוטש ברייט, אני לא יודע על מי ללכת. אלה עם סנט מוריץ, תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? אין לי את השאלות האלה, לא התחילו אצלי בחיים. אתם יודעים, פעם מישהו אמר ברדיו, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. נכנסתי, אני לא אשכח, יום חמישי אחד נכנסתי לקנות, זוכר את הסיטואציה אפילו, נכנסתי לקנות פיצוחים לשבת, ואני שומע רדיו אצלו דלוק. ואחד כתב חילוני אומר, אתה יודע מה, אני אגיד לך, אחי, את האמת, וואלה, אני מקנה בחרדים. תשתבח שמולה, את פעם אחת מקנים בנו, בוא נשמע על מה, על מה הוא קנה? אז הוא אומר, אין להם ספקות בבחירות, הם יודעים תמיד מה הם מצביעים, אנחנו כל פעם עם זה ולזה וזה, ואין איזה כיף להם, כל הזמן, הולך, טל, שם, הולך, אין לו בלבולים, הוא לא יושב לראות תעמולות.
יודע, יודע ששבעתנו קבל ושמע צעקתנו, יודע תעמולות. עזבו אותנו כבר, שהגעתם לנו את המוח. הוא אומר, אני מקנה בהם. כן, יש להם הרבה במה לקנות. אדם שיש לו תורה, אין לו ספקות. כבוד הרב, מה אתה אומר? הרב אמר, הרב אמר, הרב אמר, להתראות, נגמר. נגמרו הדיונים. התווכח ונראה. הלו, ככה לעשות, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, יעשה, יעשה, תודה רבה. נגמר לה בלבולי מוח. יש לו על מה להישען. הוא נשאל לנו תורה, על דרך ישרה. האום זוג זג, זה אמר ככה, זה אמר ככה, ואני לא יודע, אולי הוא צודק, אולי הוא צודק. כל החיים שלך בספקות. מי שלומד תורה, מי שמחובר לתורה, אין לו ספקות. הרב אמר, נגמר הסרט, אני עושה. ואיזה ניסים אנשים רואים, רבותיי, איזה ניסים, איזה פלאות, איזה ניסים. איזה ניסים. השתבח שמו של בורא עולם לעד. אשרי אותו אדם שמקושר לתורה, הנה, שיהיה בריא, רון יושב פה. השם ישמור אותו, הרב רון מהישיבה שלנו. הוא ישב איתי השבוע ברכב, הוא שמע את השיחה. לא שאני בא חלילה לספר על עצמי, אני סתם מספר את זה כדרך אגב. היינו באוטו, נסענו השבוע עם הישיבה, תבח שמו לעד, זכינו השם, השתבח שמו לעד. היינו בצפון, היינו באיזה וילה ביחד עם כל הישיבה. איי, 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 רבותיי, בגן עדן לא רואים דברים כאלה. לראות את האחדות, 4-5 שעות בחורים יושבים, אוכלים ביחד ושרים כמו שבת, דברי תורה, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה, אני אומר לכם, אין כאלה דברים בעולם. היינו לפני זה ברבנו הארי, ונכנסנו להתפעל בבית כנסת של רבנו הארי, בדיוק ההוא בא אלה, איך אנחנו מחכים להארי? הרב זר! איפה אני מכיר אותך? שמה, בדרך כלל סגור הבית כנסת של הארי. אתם יודעים, היום הפטירה של בבא סאלי, בבא סאלי עליו השלום, בית כנסת של הארי, מי שהיה נכנס לבית כנסת הזה, היה מת. איך נכנס מת? כנסת קדוש מפחיד. נכנס מת, נכנס מת. בבא סאלי בא להיכנס, אמרו לו, הרב! נכנס בפנים, עשה תיקון, אמר עכשיו כולם יכולים להיכנס. מאז יכולים להיכנס לבית כנסת, רבותיי, בית כנסת נכנס אליו, אתה מקבל מורה. התפעלנו שם מנחה, עפתי באוויר, אומר לכם, אין דברים כאלה. איזה, אחרי זה הוא נתן לנו לפתוח את ההיכל, אומר לי, הרב, תפתחו את ההיכל, תעשו תהילים, יש שם ספרים, שתלמידי הארי לפני 450 שנה כתבו אותם. רבותיי, אתה פותח את ארון קודש, אתה מקבל רעד, רעד. יש שם, אני חושב, איזה 50 ספרי תורה. אין דברים כאלה, הכל כזה אנטיקה. עמדנו, אמרנו תהילים, התפללנו. מה אני רוצה לומר לכם? אחרי שהיינו, ירדנו למטה, סיימנו תפילת מיכה, ירדנו למטה, התפללנו בקבר הארי, אצל הרב אלשך, אצל הרב הזיקרי, בעל ספר חרדי. התפללנו במלא כברים, בקיצור, מלא שם. ורבי שלמה אלקבץ, מלא. קיצור, אנחנו חוזרים. מתקשרת אל האחד פה מאור יהודה. אני לא אזכיר את שמה. איך היא בכתה בטלפון? איזה בחיות, רבותיי, ממש היא אומרת, היא מרגישה שהיא הולכת למות, כי הבן שלה בן 11 חולה, הרופאים לא יודעים מה יש לו. הרב הוא כמה ימים לא אוכל, לא שותה, לא מגיב, אפתי ככה. מה אני עושה? אמרתי לה, גברת, אל תפקי. תהי שמחה, בעזרת השם, אני אומר לך מילה, עד הערב הוא יאכל וישתה והכל יהיה בסדר. איזה כיף זה רק לשמוע את זה באוזניים. איזה כיף. את תתקשרי להגיד לי, אני מחכה. תתקשרי להגיד לי, אומרת לי הרב, איך? תתקשרי להגיד לי. תודה רבה, ולא הפסיקה לפקוד, אני לא יכול לדבר איתה, אי אפשר לדבר. סגרה. הלוואי שאני אתקשר אליך. התקשרה אליי. הרב, אתה לא מאמין, הוא קם, הוא אוכל, הוא הולך, הכל טוב. השתבח שמו לעד. יש דברים כאלה בעולם. זה לא בגללי, היינו בקבר הארי, התפללנו. יש מטען, יש כוח. אמרתי לה, התקשרת בזמן, גברת. אני עדיין כולי באורות של האריזל. בום, קחי את הברכה. קחי אותה, לבן שלך, מתנה. זה הדברים האלה עובדים, אין לי ספק בך. אני אפילו לא... אתם יודעים, הביטחון שלי, שאני אומר את זה לאנשים בצורה הכי בטוחה בעולם, כי אני בטוח ב-100% שזה יקרה. אין לי אפילו ספק אחד למיליון. הייתי בטוח ב-100%. לא שאני בבא סאלי ואני לא כלום. אני בטוח במה שאני אומר, כי אני יודע מה העוצמה של הדברים שעסקנו בהם. רבותיי, שאנחנו נבין, יש כוח גדול בעולם. נצל אותו, בן אדם. תיקשר למי שאמר והיה עולם, תאמין באמונה שלמה, והקדוש ברוך הוא מבטיח. כל אשר יקרא בשמי, ימלט. הזכרת את השם שלי? שמוע המדרש אומר, מפחיד. הזכרת את השם שלי? אתה חייבת אותי לענות אותך, לענות לך. חייבת אותי. כי אם לא, כביכול אני עושה משהו כאילו שאנשים בדחו בי ואני לא יצאתי כביכול בסדר, כי הוא בטח בי. איך כתוב שמה? ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, מה התוצאה? והיה אדוני מבטחו.
לחוזר חזרה. אבל צריך ביטחון. לא סתם. יהיה בסדר, יהיה בסדר. נוקרים את זה, יהיה טוב, אני מאמין שיהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. לא! יהיה טוב, אני מאמין במלוא השלמה. דה לך, אם אתה מאמין במלוא השלמה, אין ספק אחד למיליון שזה מסתדר. כל הצרות מתחילות רבותיי מחוסר הוודאות וחוסר האמונה. בעולם שלח את משה רבנו, לך! אמר לו, אין לו, יאמינו לי! אך פת חיים, יאמינו, לא יאמינו. יאמינו, לא יאמינו, שוף קמינה, השם שלא אותך להציל. כי אם הם לא יאמינו, אין כוח לשום דבר לחול. תדעו לכם, אין כוח, לא יזוז. בבסל, יעלה ושלום. היום עסוקים בהזכרה שלו. תשמע, אתמול בלילה, תראו מה זה בבסל, יעלה ושלום, תראו כמה. בבסל, אתם יודעים איזה גאון היה בתורה? בנגלה, לפני הנסתר, בנגלה. היה מביל על הרעיון. גאון עצום היה. היה מתמיד עצום הרי בתורה, בלי הפסקה היה לומד. ואתמול קראתי סיפור, התעלפתי. כמה שהיה גדול בתורה, אתה יודע, בן אדם גדול בתורה, לשמוע בן אדם שמדבר שטויות, אומר לך חידוש, ואתה שומע שזה לא חידוש, זה לא נורמלי. והבסלי אוהב לדבר עם אנשים פשוטים ולהקשיב להם, זה היה התכונה שלו. תשמע, הקדוש ברוך הוא אומר, אל זה אביט אל אני ונחה רוח, וחרד על דברי, תשמע, אדם פשוט, אני צריך לשמוע אותו. בבסלי מטה להם אוזן קשבת, אחד בעל הבסלי, תקשיבו אותו. כבוד הרב, הרב חייב להקשיב, יש לי חידוש, אין דברים כאלה. תשמעו את זה, אתם נופלים בצחוק, תשמעו, אתם לא מאמינים. מה? יש לי חידוש, הרב חייב לשמוע. אמרו לו, נו. אמרו לו, הרב יודע למה זכה אברהם, אבינו לכל מה שזכה? אמרו לו, למה? אמרו לו, אני גיליתי את הסוד. הוא היה מדליק כל יום נר לרבי מאיר בעל הנס. איזה רבי מאיר, עוד לא בכיוון. אתם שומעים? מה? מה היית עושה לך את כזה? אחד אחד, טמבל, לך מפה. אתם יודעים מה בסלי עשה? איזה חידוש! איפה הצאת את זה? אשריך! נשק לו את הראש. אומרים, כל היום אותו בבסלי, כל אותו היום היה צוחק. אתה משהו, אתם יהודים תמימים. אברהם אבינו את לקלר. אתם יודעים מה הולך כאן? מה זה? בבסלי, עליו השלום, יום אחד באו אצלו זוג. לא היה להם לילדים איזה 15-16 שנה. רבינו, שמענו שכבודו פועל גדולות בקרב הארץ, הרב כוחו גדול, יברך אותנו. זה רק קודש בר קיימה. אמר להם, בבא סאלי, בשביל ברכה צריך אמונה. אמרו לי, יש אמונה, יש אמונה. אמר להם, טוב. אז בעזרת השם, 9 חודשים יש לכם בן זכר. מבסוטים. אמר להם, רגע, אבל זה בתנאי. שמו תנאי, קיבלו פחד. מי יודע מה הרב יגיד עכשיו, קבלו עליכם שבת, קבלו ציצית. הם דתיים. אמר להם, לכו עכשיו, עכשיו אתם הולכים לחנות וקונים עגלה לתינוק. הלכו הביתה. והבעל אומר לאישה, תגיד, את מטומטמת, נראה לך נקנה עגלה? מה אנשים יגידו, זה נהיה מפגר. אולי נשים בפנים בובה ואני אלך איתה גם. יגידו, גג לילד המפגר שלם. מה נקנה עגלה? אין לנו ילדים 16 שנה, יגידו, כנראה נדפק לו המוח. ואשתו אומרת לו, הרב אמר, הרב אמר, אנחנו בדרך לחנות עגלות. תלכי עד! אני אלך. טוב, אני בא איתך. קיצור, רבותיי, קנו עגלה. 9 חודשים נולד להם בן. חזרו אצל בבא סאלי לבקש ממנו ברכה לילד, להגיד לו תודה. אמר להם בבא סאלי, כן לקנות עגלה, לא לקנות עגלה. אמר להם, היה מחלוקת אחרונים, אה? אמר להם, דעו לכם, אם לא הייתם קונים עגלה, לא היה נולד לכם בן. אתם יודעים למה נולד לכם? כי אתם האמנתם במה שאני אמרתי, והראיה לאמונה שקניתם עגלה. אם לא הייתם עושים פעולה להראות על האמונה, שום ברכה שלי גם לא הייתה עוזרת. כמה שאני רבה, שאלה שום דבר. אתם הבנתם? צריך כלי שיחזיק את הברכה, שזו האמונה שלך. ואותה, אם אין לך אמונה, אתה אבוד. אם אין לך אמונה אתה אבוד, אם אין לך אמונה אתה אבודה, אם אין לנו אמונה אנחנו אבודים. רבותיי, זה מדובר לכלל ולפרט, באופן אינדיבידואלי לכל אחד, וגם בצורה הפרט הכללית ביותר. אתה חייב להאמין שכל מה שקורה איתך זה גזירת עליון, והכל בכל מכל כל בסופו של דבר הסיבוב הוא לטובה ולברכה. גם זה נראה לך הכי גרוע, שתחרר בן אדם, שתחרר! תדע לך, בסופו של דבר אתה תגלה, אם לא היום, אז מחר. אתה תגלה, הוא ראית את אחוריי ופניי לא יראו. אחרי המקרה, אתה תבין מה היה לפני. פניי, לפני זה אתה לא מבין כלום. מה אתה מבין היום?
שום דבר לא. מה הבינו במכירת יוסף? מישהו הבין? שראו את הסוף. עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין. עכשיו הבנתי. אתם יודעים? יוסף, מה מרוקש בכל אומר פרשת שבוע קודמת משה רבנו? וידבר אלוהים אל משה ואומר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם, יצחק ואל יעקב אל שדי ושמי אדוני ונודעתי להם. מה אומר לו? וירא אלוהים אל משה ואומר אליו אני אדוני. מה זה אני השם? מה הפשט פה? מה רוצה להגיד לו? רש"י מביא, אבל תשמעו פשט נפלא. שמעתי אותו שבוע שעבר, אהבתי, אמיתי. אומר ככה, אצל יוסף הצדיק, איזה גלגולים היה? איזה גלגולים, איזה בלבולים, אחים מקנים ביוסף, הוא קיבל כתונת פסים, והם מקנים בו, והוא מוציא דיברת, והם הולכים ועושים פעולות כאלה ואחרות שזורקים אותו לבור, ומוכרים אותו לעבד, והם אומרים לו בעל החלומות על הזה, ומאשימים אותו באשמות שהוא ממציא מהראש שלו כי הוא חולם למלוך. בקיצור רבותיי, קטסטרופה, קטסטרופה של סיפור. אחרי שיוסף יורד לבור, עולה למעלה, מגיע למצרים, סליחה, הוא מגיע למצרים, מסתבך עם אשת פוטיפר, יורד לבור, יוצא מהבור, מולך, האחים שלו מגיעים, בלגן שלהם, מאשים אותם במרגלים, בכל, בכל, בכל. בסופו של דבר, רבותיי, מגיע הרגע הגדול. מה זה הרגע הגדול? הרגע הגדול בפרשת ויגש. מה היה פרשת ויגש? ויאמר יוסף, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויאמר יוסף, הוציאו כל איש מעלי. כולם יוצאים החוצה. מה? ההתגלות הגדולה. ויאמר, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה, ההוד אבי חי. ואתה, כשיוסף אמר, אני יוסף, כל השאלות שהיו לאחים נגמרו. אתם יודעים מתי היה שאלות? מי זה האיש הזה? למה הוא עושה לנו ככה? למה הוא מתעלל בנו? מה הוא רוצה מבנימין? למה? מה פתאום? איך? הוא רוצה לקחת לנו את החמורים, הוא לקח לנו את זה, הוא מעלה לנו לילות של גבנוב את הגביה. איך שהוא אמר אני יוסף, רבותיי, נשארו שאלות או לא? נגמרו כל השאלות. יוסף, חלוט. הוא עשה לנו את הכל, אנחנו אשמים. כולם הבינו. רבותה אומר כשברו למשה, אתה שאלת למה ראות על העם הזה? אני השם. תדע לך, בסופו של דבר כשאני אבוא, שאדם יגיע לשמיים, ואני אומר אני השם, לכולם יגמרו כל השאלות. אנשים יש שאלות על הבורא, שאלות בהלכה, למה ככה? אני השם! הדתים צדקו. אתה השם, חילה. חילה הייתי חילוני. חילוני? שמאלה, מה חילוני? מה אתה עושה פה? יגמרו לך כל השאלות אח שלי. יגמרו לנו כל השאלות, רבותיי, אם אנחנו נדע בעולם הזה, לא צריך להגיע לעולם הבא. נדע בעולם הזה שאני השם, כל השאלות נגמרות. יש השם. יש השם בשמיים, אח שלי. יש מישהו שמחליט כאן את הקצב. הוא מחליט, הוא מכתיב את הקצב. הוא מושך בחוטים. ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה. הוא תופס את בנט מהגרון, אומר, תגיד לא, לא. תגיד כן. תופס את אבס. תופס את כולם מהגרון. אף אחד לא זז פה בלי רצון השם. להפסיק לבלבל את המוח. להאמין בכוח הזה ובכוח, אין כוחות חוץ מהשם. תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מה זה בעל הכוחות כולם? מישהו יודע? מה פשט בעל הכוחות כולם? אלוקים, תקיף. בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. מה זה בעל הכוחות כולם? הוא בעל הבית של כל כוח שאתה רואה בעולם. כל כוח שאתה רואה בעולם, כוח טבע, כוח של... סופת קרמל. קרמל הגיע. בסוף לא דובים ולא יער, ואנשים... קרמל, קרמל. קרמל, ים טומטם, לך לעבודה, משוגע. לא שלח את הילדים לבית ספר, אמרו קרמל. אתה מאמין לבלבולי מוח האלה. עכשיו אמרו השבוע, הנה נתן לי לספר לי שהיה, הוריקן היה בזה, איזה סופה? טורנדו היה בחיפה. עשה סיבובים והיה טורנדו. יש. כל הכוחות האלה שאתה רואה בעולם, כוחות טבע, אימתנים, הרי געש. הוא בא לכוחות. זה לא שיש לו כוח לרוח וכוח. להרגש וכוח לים, אין לאף אחד כוח. הוא בעל הכוחות כולם. שכוחו וגבורתו מלא עולם. אתם יודעים מה זה רעם? יש לכם מושג מה זה עוצמה של רעם, עוצמה של ברק? אם היה אפשר לכלוא ברק אחד, לקחת ממנו את החשמל, אין מישהו שיכול לקחת את הכמות הזאת. אין דבר כזה. קראתי פעם שאפשר לתת חשמל לכל ארצות הברית למשך שנים. ברק אחד.
פעם, איזה עוצמה. כוחו גבורתו מלא עולם. למה נבראו ברקים ורעמים בעולם שעולה את הגמרא? זה מיות. מי צריך את זה? מי צריך ברק ורעם? בסדר, זה תוצאה, אבל יש מחל לעשות שזה לא יהיה. אז למה יש? עונה הגמרא, למה נבראו ברקים ורעמים? כדי לפשט הקמימות שבלב. הלב שלנו עקום, ובשביל ליישר אותו, מה זה היה? יש אלוקים, מה שלי. יש כאן על הבית. אתה לא קובע כלום, את לא קובעת כלום, ראש הממשלה לא קובע כלום. כולם פה פלסטיקים של שחמט. זז לי פה, זז לי שם, זז לי שם, זז לי שם. תראות. שום דבר. אין עוד מלבדו. אנחנו מדומיינים. הוא עשה והוא עשה. אף אחד לא עשה. אז לכן רבותיי לדעת, יש כאן מישהו שמחזיק אותנו לידיים שלו. משגיח מן החלונות. אפילו שיש הסתרה, אבל משגיח מן החלונות בציץ מן החרקים. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אסור לנו לשבת חס ושלום בהרגשה שאנחנו לבד. לא משנה. אם בזה, כמו שאמרנו, אם בזה קטע הפרטי שלך, או זה הקטע הכללי של כלל ישראל. המצב היום נראה קטסטרופה, זה ודאי. כל אחד מרגיש את זה. אם זה בפרנסה, אם זה בגזירות הכלכליות, אם זה בביטחון, פחד אימים. יישוב חומש. היה שם זה, דקירה, אז בגלל שנתנו להם פרס, מפנים את האזור. אתם שמעתם פעם בית משוגעים כזה? ערבי אחד, עכשיו סיפרו לי באותו, לא ידעתי, איזה ערבי אחד, מחבל, עשה שביתת רעב, שחררו אותו. אני הייתי אומר לו, תמשיך, תמשיך אח שלי, אנחנו מחזיקים לך, לא רק את עצמו, גם את הראש, רק חכים שתמות, תמשיך, תגיד לי, תשכנע את כל החברים שלך לעשות שביתת רעב אם אתה יכול, שכולם ישבתו רעב, שלא יאכלו בחיים, שלא ישתו, שימותו. אתה רוצה שפל ומתואב, אין לך רשות לאכול מהעולם של השם. היבא שמך, אל תפסיק את השביתה, תזהר. אסור, אני אומר לך, אתה אומר, אסור דורייתא אם אתה מפסיק את השביתה. אני הייתי משכנע אותו. לא, אל תשבות, אל תשבות, תאכל. מה יאכל? שיאכל, הייתי נותן לאכול ציאנית, הייתי נותן לאכול. מה יאכל? היבא שמו, רצח יהודי, על מה יחיה, על מה? תגידו לי אתם. זה מדינה של אנשים נורמליים. אבל זה רצון השם. למה? אני השם, בסוף הסיפור נבין הכל. פתאום הכל נתפר, טק, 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 הכל סודר, הכל כל כך מדויק. לא הבנו אז, נכון? סופו של תהליך רבותיי הובנו הדברים. כל אחד ואחד מאיתנו אחים יקרים. צריך להיות חזק ואיתן בדעתו, ולהיות דבוק במי שאמר והיה העולם. עוד פעם אני חוזר על אותם מילים שאמרנו אז. מי שקשור חזק למעלה, לא נופל למטה. רבותיי, להפסיק ליפול למטה לשטויות של התקשורת. תהיה קשור למעלה, תהיה קשור באמונה, חשיבה יהודית, חשיבה תורנית, חשיבה של אמונה, חשיבה של יראת שמיים, לא חשיבה סתמית. קרא לי ככה והוא עשה, אין אף אחד לא עושה ואף אחד לא יכול לעשות. יש רק אחד שמסוגל ויכול לעשות והוא עושה ועשה ועשה לכל המעשים כולם. לחיות באמונה, לחיות בביטחון. לחיות רבותיי עם הרבה תפילה, עם הרבה קשר לברוא עולם. ואני בחסדך בטחתי, מה התוצאה? יגל לבי בשועתך אשיר על אדוני כי גמל עליי. אם אתה תהיה בגזר שחסדך בטחתי, דה לך בטוח כי בסוף יגל לבי בשועתך. אבל חס ושלום, מי ששם מבטחו בבשר ודם, אתם יודעים מה כתוב בפסוק? בטח שאתם יודעים. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. אתם יודעים מה זה ארור? ארור זה בן אדם לכולל. כל מה שהוא עושה כללה, לא מתחס, ברנמילה הידיים שלו, נוגע בזהב, נהיה חול. הכל לא הולך לו. רבותיי, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני יפתחו. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. מה, אתה מאמין בבני אדם? אתה סומך על ההוא וההוא? הוא ייתן לי, הוא יעשה לי? אומר חובות הלבבות, רבנו בחיה, אדם שאומר, ההוא יעשה לי והוא ייתן לי, הוא תולה את עצמו בטבע, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך לדרך המקרה, תסתדר לבד. ופה באמת אפשר לראות מציאות שהשם עזב אותך. זה, כן, במציאות הזאת, כן. אתה כבר נתת לקדוש ברוך הוא צלצול, לחצת על הזמזם, אמרת לו, רבנו של עולם, שחרר אותי. אני רוצה להסתדר לבד. בבקשה, וילקם למועדון המשוגעים. לך, לך משוגע, אתה רוצה להיות משוגע? לך. אתה רוצה להידפק? יש משהו כזה רבותיי שאדם ילך והשם לא יעזור והוא יצליח? אין כזו מציאות. שכחו מזה. אי אפשר בעולם הזה להצליח בכלום. זה לא שתגידו, טוב, השם עוזר אותך ואתה תסתדר לבד.
אי אפשר להסתדר לבד, אל תבלבלו את השכל. אין מציאות כזאת. אם השם עוזב את האדם, ואין לאדם ברכה של השם, אי אפשר להצליח. זה דרך לכישלון חרוץ. זה בשר, זה רואו, זה ארור הגבר. זה תוצאתו ארור, תוצאתו כללה, תוצאתו חורבן, תוצאתו אי הצלחה. נקודה. אז מה אנחנו בוחרים? מה אנחנו בוחרים? אנחנו בוחרים בחר ריבונו של עולם. אנחנו בוחרים, איך אומר דוד המלך? דרך אמונה בחרתי, ועל אל בצע. אתם יודעים מה זה? אני בחרתי בדרך אמונה, ועל אל בצע. לא דרך של בצע, בצע כסף, או בצע, דרך של גניבה. כן, אורחות כל בוצע, בצע את נפש בעליו ייקח. מה זה בצע? זה גניבה. לא בחרתי בדרך של גניבה. מה אני עושה? גונב דעת עליון. משקר את עצמי. לא! דרך אמונה. אני הולך בדרך אמונה. כי כל מצוותיך אמונה. תכלס, רבותיי, כל מעמד ליל הסדר, כל מעמד קריק שאנחנו לומדים את עשרת המכות, הכל, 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 זה להביא את האדם לאמונה שלמה בבורא יתברך. למה השם יקם במצרים עשר מכות, לא יוכל חסל אותם מכה אחת, הוא צריך להתדיין עם פרעו, שלח אותם, אל תשלח אותם. זה כדי ללמד אותנו אמונה, לראות שהשם שולט בדם, בצפרדעים ובכינים, שולט במים, שולט ביצורים הקטנים, שאפילו המצרים אמרו אצבע אלוהימי, כי לא שולט, כי שוב לא שולט פחות מכעדשה. כן, על זה הדרך, אחד מכת בכורות, להראות שליטה בחיי האדם. גם החיים שלך ביד של השם. אם השם לא רוצה שאדם יקום מחר בבוקר, הוא פשוט לא יקום מחר בבוקר ברמינן. ואתה צריך להגיד בבוקר, מודה אני לפניך, תודה שכשהחזיך את הנשמה, הלכת לישון, אתה מפקיד את הנשמה בידו, ביאבקד בידך, וכידו כיבדית אותי אדוני אל אמת. אתה מברך בבוקר, השם מחזיר נשמות לפגרים מתים. כן, אח שלי, היית מת. כל מה שיש לנו זהו. ובלעדיו אין כלום. אז מה נשאר לנו, תגידו לי אתם? אתם יודעים מה נשאר לנו? להרים עיניים למעלה ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אם אתה לא תושיענו, מי יושיענו? כשאדם משליך את עצמו, את כל הכול כולו לידיים של השם, ואומר לו, ריבונו של עולם, דע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. או, אתה סומך עליי, אני חייב לעזור לך. תעזור לי, כן, אתה יודע, יש עוד כמה שעוזרים לי בדרך, אם אתה יכול גם אתה. סתדר איתם, אני הלכתי. אני לא פה. אין אף אחד. אמונה מוחלטת, אבסולוטית, שאין עוד מלבדו. זו ההצלחה שלנו. אנחנו מסוגלים ואנחנו יכולים. רבותיי, כל הצדיקים האלה שיושבים כאן עכשיו, כל אלה ששומעים אותי גם דרך האינטרנט ולא יודע דרך איפה, צריכים לדעת, הדיבורים האלה שמדברים פה לא ישמעו אותם באף מקום. אני מדבר במקומות של עולם של תורה. לא תשמעו אותם. שם יודעים רק לייאש, להלחיץ, לזעזע, 16,000 נדבקים ביום, קורונה, מתים, מי ששומע את החדשות היום, גם אם לא ימות מקורונה, ימות מפחד. לא צריך קורונה, הוא יכול למות מפחד. יאללה, ג'ננתם לנו את המוח, יאללה. מה אתם שגעים את השכל? מה הם יודעים לעשות חוץ משגע את המוח של בני האדם? ההוא מת, ההוא קפה, זה תלה את עצמו, זה נכנס בתוך... די כבר! רבותיי, כל החדשות האלה עושים לך נזק. מרחיקים אותך מהשם, מרחיקים אותך מאמונה, ועושים אותך עצוב, חולה נפש. רבותיי, אני אומר לכם, אדם שנשאר שפוי, אחרי כל החדשות שהוא רואה, עם כל היום דבוק למהדורות חדשות, זה פלא עצום של השם שהוא מחזיק אותו, שהוא נהיה משוגע. מה אתה שומע את כל השטויות האלה? תגיד לי, חזר חצרות? מי שרוצה לשמוע הצרות, יבוא, אני אתן לו את כל הפתקים של הקוטי, ישים לך בכיס. אתה רוצה? זה מת, זה, זה, זה פה. מה אתה משוגע, תגיד לי? מה אתה? כל היום. בוא נראה מה קרה שם. רגע, בקסה הזה של העולם עוד לא הייתי. מה קרה בגואטמלה? מה קרה באינדונזיה? תגיד לי, מה אינדונזיה? תגיד לי, מה אתה משוגע? איתך בראש. מה אתה מחפש צרות? תחפש לשמוע טוב. בוא תשמע דברי תורה. התורה היא מרפא, מרפא לעצם. רפאו תהי לשורך ושיקוי לעצמותיך. התורה מרפא את האדם. אתה קם מלימוד טוב? בוטה, אתה קם מלימוד טוב, אתה קם מלא. אי אפשר להכיל את זה. היום הייתי בקניות בצהריים, בזה אני מסיים. רואה אותי המוכר שם, יש איזה מוכר חד פרסי חמוד, אני תמיד אוהב לגשת אליו שהוא עושה את החשבון. יהודי צדיק, יהודי ירא שמיים. אז הוא רואה אותי ככה, עושה לו, יאללה, שחרר אותי מפה. אומר לי, מה? אומר לי, אני אגיד לך את האמת, שאני יושב לומד, מי שמרגיל ללמוד, יושב ולומד, אתה מרגיש מלא. אתה רק יוצא החוצה, אתה מקבל סחרחורת. תן לי ללכת מפה. תן לי להשתחרר, תן לי לחזור למגמרה, ללימוד. יש לך עניין, בוא נראה מה הולך כאן בעולם הזה. זה טירוף הדעת מה שהולך. זה כבד, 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 כבד. רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה גן העדן. גן העדן זה לשבת ללמוד. שאלו פעם את הנודע ביהודה, בזה אני מסיים. שאלו אותו, תגיד רבנו, מה זה גן העדן? מה זה גן עדן?
אתם יודעים מה אמר להם? בשבילי גן עדן זה תביאו לי סטנדר, כיסא ומסכת נדרים, ואני בגן עדן. אני לא רוצה כלום. אנשים לא מבינים מה זה גן עדן. זה גן עדן. פה בעולם הזה אנשים מגיעים לגיהנום. לוקחים סמים, והוא עלה. תמצא אותו. הוא יחזור עוד מעט. עוד מעט ינחת. יש לו חיים. זה נותן לו מילוי. בן אדם מאושר. כיף להיות לידו. תראו את גדולי התורה רבותיי. תראו את הצדיקים האלה. תראו את בבא סאלי עליו השלום. תראו את האנשים האלה. איזה גדולים היו. כמה עוצמה שלהם הייתה. כמה הם ראו שהעולם הזה משחית את האדם. אתמול קראתי סיפור בבא סאלי ביחד עם הבחורים. מישהו בא לבבא סאלי, טיפש זה, בא לבבא סאלי, והוא בא עם מעיל דובון. מה הוא עשה? לפני זה הוא לקח בתחנת דלק עיתון ידיעות הטומאה 2-4. עיתון ידיעות אחרונות. הוא קרא לבבא סאלי עם עיתון, הוא שם את זה פה מתחת למעיל וסגר. בבא סאלי בא לברך אותו, מרגיש שהפה שלו לא זז. אמר לו, מה יש לך פה? אומר לו, מעיל. אומר לו, פה. אומר לו, בטן. אומר לו, לא, מה יש מתחת למעיל? אומר לו, עיתון ידיעות שקיבלתי בתחנת דלק. אומר לו, במצאת מה שאני מברך אותך? למה אתה מטמא אותי? למה אותי אתה מטמא? למה באת לפה לטמא אותי עם העיתון הזה? איך אתה מעיז לעשות דבר כזה? אתם מבינים? מה אתה מנסה לעבוד? מי יכול לראות בעיתון דובון, עיתון, תגידו לי, כזה גודל? אומר לו, מה יש לך? מה זה? זה מטורף. אנשים האלה לא יכולו לסבול דומן. איך אתה מתקרב בכלל? איי, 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 זכותם של הצדיקים יגן עלינו ועל כל ישראל, רבותיי, נדע שכל הצדיקים האלה, כל המדרגות שהם הגיעו, זה הדרגה הראשונה. קודם כל, לפני הכל, זה הייתה אמונה. קודם כל, לפני הכל, זה אמונה. אמונה, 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 ואמונה מגיעים לכל דבר. אמונה מגיעים להכל. העולם יהיה איתנו. יזכה אותנו באמת לאמונה שלמה וביטחון גמור בו יתברך. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.